אלי לפיד. שלום עידן. עורך ראשי ברדיו מציאות. רדיו מציאות, הרדיו האינטרנטי. ודאי. המציאות של אלי לפיד, הפעם פינה שכולה אבי ומדינה. אתה יודע שדיברנו בשבוע שעבר, שזה נורא עצוב לי שהמלחמה הזאת בכלל קורית באוקראינה, ושיכלו לדבר על זה לפני המלחמה ולסכם, נכון? אני הייתי מצפה ממנהיג להיות חכם ולא צודק. הבנתי. אוקיי. ניתן לך דוגמה. נגיד יש לך שכן בעייתי, אולי קצת מסוכן גם, והוא בא אליך ואומר לך, עידן, תשמע, אתה מעשן במרפסת, העשן נורא מפריע לי. ולמחרת הוא פגש אותך עוד פעם ואומר לך, תשמע, עידן, אתה ממשיך לעשן והעשן שלך נורא מפריע לי. מה אתה עושה? אתה נכנס פה לדיונים מאוד פילוסופיים. אתה אומר לו, תשמע, זה דירה שלי ואני אעשה מה שאני רוצה, חוץ מאשר לא להפריע לך בין 2 ל-4 ואחרי 11 בלילה. או שאתה מנסה למצוא פתרון, טוב, יאללה, בוא ניגש לאביו. כן. הוא זכה בפרס ישראל, ואני חושב שזה פרס שמאוד מגיע לו, כי הוא פרץ דרך במוזיקה שאיך נגדיר אותה, מזרחית, ים תיכונית, אולי אפילו מסורתית, אבל היא בעיקר ישראלית. ועל זה הוא נלחם, ואני בכלל יש לי חולשה ליוצרים שכותבים גם את המנגינות וגם את הטקסטים. אני רואה בזה שלמות מסוימת. זה התחיל בפסטיבלי הזמר המזרחים כבר מהפסטיבל הראשון, מיעקב התמים, על טירה ישראל, שבעצם היה צריך לשיר אותו יגאל בשן. והוא אפילו הקליט אותו, אבל רפול אמר שאסור לחיילים לשיר במדים באירועים מזרחיים, וככה 4 ימים לפני הפסטיבל חיפשו מחליף ומצאו את משה הלל, ואנחנו מכירים כמובן את הביצוע של משה הלל, ויש שם שגיאה במילים. לרחל הוא עבד 7 שנים, צריך להיות כל ערב אמר לה עינייך יונים, ואוי לו בבוקר, כי זוהי לאה. וגם יגאל בשן וגם משה הלל שרים, כל בוקר יאמר לה עינייך יונים, ואוי לו בבוקר. זאת אומרת, חוזרים פעמיים על הבוקר, וזה באמת שגיאה. בביצועים יותר מאוחרים של שימי תבורי ושל אבי ומדינה עצמו, הוא תיקן את המשפטים האלה למשפטים הנכונים, ואנחנו נשמע את הביצוע של יגאל בשן שהיה צריך לשיר את השיר הזה, ובואו שים לב לטעות בבית השני. ברח לו יעקב מפני עשיו, אל דודו לבן נסע לגלל, ראה שם בהרים כבשים ואיילים, כי הוא איש תמים יושב אוהלים, יושב אוהלים. על קירה ישראל, על קירה, כי ביקור אריה הלוחה, ואריה כל בוקר תאמר לה עיניים יונים, אך אוי לו בבוקר כי זאת לאה. אמר לבן ליעקב, זו הבחירה, זו הבחירה. על טירה ישראל, על טירה, חשב לעצמו רפול שהשיר של יגאל בשן לא יראה אור, אז הנה, הוא רואה אור כאן אצלנו, ולדעתי, אתה יודע, תמיד יש את האנשים האלה שמנסים בגלל כל מיני עניינים קטנוניים למנוע דברים, אז בסדר, הוא גם מתחכם עם הלהקות הצבאיות שחבל שסיימו את דרכם. כן. אנחנו נמשיך ונחלק בעצם את הקריירה של אבי ומדינה לשני חלקים. הייתי אומר 1970, אולי עד 1987, שבו הוא כתב שירים לאחרים, ומ-1987 שם יצא אלבום משותף עם שימי תבורי ואבי ומדינה כמבצע, פרחי גני,
מאז התחיל אביר מדינה להקליט אלבומים בעצמו, אבל יש חריגים. ב-1972 אביר מדינה שר שיר שנקרא סמבה לבני יהודה, שזה תקליטון שאוהד של בני יהודה שכנע אותו לכתוב ולשיר שיר לקבוצה שהוא אהד. אני לא חושב שבני יהודה זכו באליפות או בגביע, אבל זה היה שנה אחרי ששלמה ארצי הקליט יחד עם מכבי נתניה את מאמא מאננה, האליפות שלהם. אני חושב שאביו מדינה שמח על ההזדמנות הזאת להיות מול המיקרופון באולפן, והנה הוא עושה את השיר הזה, שם בלבני יהודה, ותראה איך הוא מתכנן את המהלכים, אפילו הוא אמר לשחקנים, תתרים ובין טוב עם מנגח. בוא תשמע. איזה יופי, איזה הן, יריבי אל תרנן, בני יהודה כאן מולך, כשתפסיד אל תתונן. זה פשוט טבעי כל כך שבני יהודה תנצח, נקודה אחת ושתיים כל התקווה, אז תשמח. בני יהודה זהובים, זו נבחרת זאבים, כאן עוזרים ובין טובים, בירים הם מהתים, ומסירה אחת כולה, הנה באה הרמה. כאן סולמי לא ייתן את בני יהודה לסבן, בכל הקפה סופפת של יריב הוא יצנן. זה שרבי מקדרר חולף על כל המגינים, ואז שער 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 שואגים האוהדים. בני יהודה זהובים, זו נבחרת זאבים, כאן עוזרים ומן טובים, בירית הם מהתנים, ומסירה אחר כולם, היא דבר הרמה. וזו ההקלטה הראשונה של אביו מדינה כזמר, ואלי, נאה דרשת, בני יהודה זכתה בגבי הראשון שלה ב-68, אליפות יחידה יש לה מ-89-90, כך שבעונה שבה זה הוקלט, זה היה ככה בין לבין. תם פרגון, ואיזה זיכרונות, אתה זוכר את השמות האלה, סולמי ובן טובים. כן. מלך השערים של הקבוצה לפי דעתי עד היום, אהוד בן טובים. ואנחנו ממשיכים, אנחנו נהפוך את התקליטון הזה לצד השני, ובצד השני מופיע לראשונה בביצוע של אבי ומדינה, לנר ולפסמים, בליווי סדנת תיאטרון שכונת התקווה, שהתקליטון הזה הוקדש להם. כן, לנר ולפסמים זה אם תיתנו לי כוס של יין, זה ככה כן. בדיבור היומיומי, זה מה שאני, ככה אנחנו מכירים את זה, נכון. נכון, ולא הרבה יודעים שאבי ומדינה הקליט אותו ב-72, ורק אחר כך צלילי הכרם והעוד, אנחנו לא נשמע את הביצוע הזה, אבל הקשר נוצר בין אביר מדינה לבין סדנת התיאטרון הזאת, בצלאל אלוני, שכתב את המילים לגעגועים, והלחין אביר מדינה לאופרה חזה, אולי זה שיר הסולו הראשון שלה, היא הייתה בת 15, והקליטה את השיר הזה, והשיר הזה הצליח וצד אפילו מצלי הפזמונים. 30 שנה אחרי זה, אחרי שאופרה חזה נפטרה, אביר מדינה הקליט את הביצוע שלו לשיר הזה געגועים, ואני במיוחד בשבילך שידחתי אותם, והם שרים יחד בדואט, ואם ננסה אולי נוכל לשמוע אפילו את כולו, כי זה ביצוע מקסים, הם אפילו שרים באותו סולם. אז זה נורא נחמד, ובוא נשמע את הביצוע המשותף הזה לגעגועים. יום יום אני תוהה עם כל שייכותי צומחת ממקומי יום יום אני תוהה אם זהו חלומי אם זהו רצוני לטעות בתוך השפע אשר
רחוק ממקום רחוק אבל אני ממקום רחוק ממקום רחוק תוהה עם כל שאיפותיו יהיו רק החלום אשר תמיד תמיד עם בו האור בוכה בירה העצם והזיכרון בוכה בירה מה, זה באמת קסום, ואתה שידחת את שני הזמרים, אופרה חזה המנוחה, אביהו מדינה ייבדל לחיים ארוכים, מדהים, מדהים. ממשיכים, אלי, יש לנו עוד, מה? 5 קטעים על הפרק, הזמן קצר. כן, אנחנו ממשיכים עם השיר חידת לי, בעצם אביהו מדינה רצה לשיר את השירים שלו, הוא לא רצה שהאומנים אחרים ישירו אותם, אבל הוא נורא אהב את בועז שרעבי, ובועז שרעבי היה לו דגל בזה שפמלה נכנס לרדיו, והוא הבין שגם הוא יכול להכניס שירים בסגנון קצת יותר מזרחי, והוא לא התנגד ואפילו שמח, ובועז שרעבי שר את זה בפסטיבל הזמר המזרחי, אבל אנחנו נשמע ביצוע מאוד מאוד מיוחד של אנריקו מסיאס. רק אותה אהבתי מכל בכל לבילשת, אילי צחקה יומם וללו השתי נעלב לו רק חדלה מצחות הייתי לעומר את כל שיש לי בליבי אפילו קצת יותר הידעת לי לא ידע למי את ליבך נתת יחידה שלי למה ליבי הולך רק אלייך, אנא הגידי, חידתי שלי. כן, היא יפה וחיננית, זה לה ברור היטב, אף כי יודעת היא היטב את מי אני אוהב. מן החלון ימלל, אותי שלך בצפות, לשיר שירים של אהבה, אפשר גם מרחוק. חידת לי לא ידע למי את ליבך נתת יחידה שלי למה ליבי הולך רק אלייך אנא הגידי חידתי שלי אנריקו מסיאס שר אביהו מדינה ותמיד מעניין אותי אם אנריקו שר את זה פונטית או ששליטתו בעברית מספקת, זה מסקרן אותי, אני יודע שהוא יודע עברית, אבל שאלה... לא, לא מספקת, לא, לא יודע הרבה עברית, הוא יודע מילים בסיסיות, שהוא מתקשר עם הקהל. אנחנו נמשיך עם הפרח בגני, שהיה 10 שנים אחרי זה. השיר הזה בעצם נכתב לזוהר ארגוב, אבל זוהר לא רצה אותו, והעביר אותו לשימי תבורי. לשימי תבורי רצה לשיר אותו בפסטיבל, אבל הוא היה אחרי 3 זכיות, והוא רצה לשיר אותו בחלק האומנותי, לא התחרותי. אבל יוסף בן ישראל, שהיה עורך הפסטיבל והמפיק שלו, התנגד ואמר שהשיר הזה חייב להיות בתחרות, ואז שימי תבורי החזיר אותו לזוהר ארגוב ואמר לו, אתה חייב לשיר הזה כי זה מקום ראשון.
והוא לא הרפא ממנו עד שזוהר הסכים, וההיסטוריה ידועה, ואנחנו נשמע, אני חושב שכבר שמענו את זה, אפילו אתה השמעת את זה בעצמך, וגם אצלי כאן בפינה, זה ביצוע שאי אפשר לוותר עליו, אנריקו מסיאס בעברית ובצרפתית, וירדן הארזי בעברית ובצרפתית, בתרך בגני. Le jour d'été, clair et brillant, ton souvenir s'éveille. Et depuis lors, et ton regard et ton sourire m'asseye. Ma source de vie, ma raison d'être, chaque jour, matin et soir. Tu m'étais comme un ange béni, un guide dans le brouillard. Ratsiti levakesh yadech, ratsiti lachlomar. Zod ahava shebil bavi, shamur mikol mishmar. רציתי לך לומר אהבתי, אהבתי ונגמר, אך לא העזתי גם כשהיה כבר מאוחר. טוב, זה ביצוע נהדר, אבל בגלל שהזמן כל כך קצר, אנחנו מבטיחים לשדר אותו כחלק מהרפרטואר שלנו, כפי שאנחנו עושים כל הזמן. אז ניגש לשיר הבא. אבל בסדר, זה רק יפתה את מאזינותינו ומאזיננו להמתין להשמעה המלאה הבאה של זה. כן, נשמענו גם בעבר, ואנחנו נשארים עם שיר שכתב אביהו מדינה לזוהר ארגוב. בעצם הוא כתב אותו ב-74, הרבה לפני שזוהר ארגוב התחיל, הוא לא כתב אותו ממש לא, אלא הציע לו אותו, משום שזמרים אחרים לא רצו אותו. הוא בעצם כתב אותו בספרד, הוא ראה בחור עיוור שמנגן בגיטרה, על יד איזשהו בר, ישב על מדרכה ושר. זה על פי השיר שהוא שר שם, על המדרכה הזאת. בסופו של דבר, אביהו מדינה נתן את זה לזוהר ארגוב. כבר עברו השנים, ואנחנו נשמע את הביצוע של מאיר אריאל, שאולי כבר שמענו בפינה הזאת, אבל לא שמענו את הפתיחה, את המלל שהוא מקדים לביצוע שלו, והוא מאוד מאוד מפרגן לשיר הזה של אביהו מדינה, ובמפתיע גם לזוהר ארגוב, וזה באמת פרגון יוצא דופן של אומן גדול שכתב טקסטים נהדרים, שמשבח גם את אביהו וגם את זוהר. לפני שנים התאהבתי בשירו של אביהו מדינה, כבר עברו השנים כפי שבוצע לבי זוהר ארגוב, שמסמל בשבילי תמצית של שיר כאב שכתבתי פעם, ואני מבקש לשיר אותו לפניכם. רק לא רק שאני אוהב את השיר, גם אני אוהב את הזמר שביצע אותו לראשונה, שאני חושב שהוא אחד מגדולי הזמר העברי של כל הזמנים, זוהר ארגוב. רק אני לא זוהר, אני רק מאיר. יפה. כבר עברו השנים, אך אזכור הימים, את הגינו אוהבים. נשבעה אמונים, ובשם הקדושים, לי נתנה נעורים. אך לפתע פתאום, או ארור זה היום, לא היה זה חלום. הודיעו נראי, כי ראו הוודאי, תימחר בחשאי. ומיני אז קבעו עיניי, כל עולמי חשך עליי. כי לאנגו לידידיי, טוב לימודי איך היה. אנא אלה, אנא אברה, איך אתנחם, איך אשכח, איך אשכח. אני לא זוהר, אני רק מאיר. מאיר אריאל, זיכרונו לברכה. מאיר הגדול. ואנחנו ממשיכים. בעצם אביהו מדינה, כשהודיעו לו שהוא זכה בפרס, אמר שזה בעצם פרס שהוא מאוד מאוד גאה בו, גם לו וגם לקהל שאוהב את הסגנון הזה ומתחבר אליו, וזה הכרה בעצם בטעם שלהם, ואולי גם בזמרים שהוא כתב להם.
בואו נשמע את אביו מדינה, גם את זה שמענו, אבל איך אפשר לא לחזור על זה? אביו מדינה, שלומי שבת ואבנר גדסי במחווה לגשש החיוור בתחילת שנות ה-90 עם אהובתי האלה. אהובתי האלה הייתה כובע שנים כשראתה אותי עובר מול בית אורח ברחה אל השדה אז רצתי אחריה אהובתי יעל הייתה כובעי שנים זרקה את כובע וגם את עליה לחסום את המשעול בו רצתי אחריה אהובתי יעל הספיקה מבושה את שובל סמלתה מהראש הרימה נמה כדי שלא אראה כמה שהדימה איי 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 שרצתי אחריה אהובתי יעל תקובי שנים היא כל כך התביישה לחזור לבית אורח לכן בתוך ביתי קבעה את מגוריה היי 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 אלי, יש לנו 3 דקות ושני קטעים, איך עושים את זה? מתחילים הראשון דיסק משותף של עוזי חיטמן ואביו מדינה עם לחנים חדשים להגדה של פסח, אבל היו גם כמה לחנים מוכרים, ואנחנו נשמע את מה נשתנה בביצוע של שניהם. ואנחנו עברנו את פורים, אז החג הבא, כבר בפתח. עוד מעט פסח. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות מכל הלילות שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה חמץ ומצה והלילה הזה הלילה הזה כולו מצה יפה מאוד, כבר מזמן שאין שירי חגים יותר מדי, אתה יודע, זה יפה מאוד שהם עשו את זה אז, ונשאר איתנו עד היום. ואנחנו לפני השיר האחרון, שיהיה סוד המזלות, ואנחנו נגיד שוב, מזל טוב, להביא מדינה שזוכה בפרס ישראל, ויקבל אותו במוצאי יום העצמאות, ואנחנו לא שמענו את שבחי ירושלים, ולא שמענו את אל תשליכני, ולא שמענו את כינור דוד, ולא שמענו את יום שישי הגיע, ולא שמענו את ראיה, ולבד יושבת, ולהיות בקיצור, לעתים ענקיים, הבן אדם הזה הוציא תחת פרי עתו, ואנחנו נסיים עם הביצוע של חנן בן ארי, מ-2017, אחד הביצועים החדשים לשירים של אביו, מתוך הסרט מכתוב, הנה הוא. חנן בן ארי. תודה רבה אלי. תודה עידן. מי מראשית שמיים על העולם מאז קבעו המים והאדם חולם הוא על המוזיקה שהיא יפה וגם זכה לכל חייו נאמנה חולם הוא על האהבה שהיא יפה וגם זכה לכל חייו נאמנה שנותן
ועל רקע סוד המזלות אנחנו טועים מה נשתנה הלילה הזה שסוד המזלות פוקד את הפועל באר שבע, וזה לא רק הלילה הזה, זה כבר כמה...